סיננסיו. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את השמות ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתה, חיה ברג'ל ומשפחתו, בנו, איפה הוא? שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחם כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, מלך מלכי המלכים ברחמיו ישמרם יחיים, כל צרה ונזק יצילם, ישמור להם על בני משפחתיהם הנעימים, יבריכם מהם בטוב, שנותיהם בנעימים, בכל אשר יפנו ישכילו, בכל אשר יעשו יצליחו, קוים בהם מקרא שכתוב, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד, כי וירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. פרשת השבוע, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. רש"י מביא לבקר את החולה, וירא אליו לבקר את החולה, והראש על התורה מביא, באמת מוכח שהקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה, כי לא כתוב כלום מה הקדוש ברוך הוא אמר לו, וירא אליו השם באלוני ממרא. הלאה, אם הוא בא, היה פה איזה מראה נבואה, שהוא בא לדבר איתו, לומר לו איזה משהו, אז היה צריך לכתוב, להיות כתוב, כמו שבכל הפעמים כתוב שציווה אותו על המילה, ציווה אותו ואברהם היו יהיה, אז הקדוש ברוך הוא אמר איזה ציווי, אבל כאן, וירא אליו השם, ולא גילה כלום, על כורחנו, זה בא לבקר את החולה. והוא יושב פתח האוהל כחום היום. רש"י אומר, כחום היום, הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מן הרתיקה, שלא להטריחו באורחים. במדרש תנחומה כתוב, שהקדוש ברוך הוא הרתיח את אותו יום, כאילו הדליק את אותו יום, והיום בוער כתנור. אברהם יושב כחום היום ומחכה לאורחים. יש, כתוב שאברהם היה יושב כחום היום, כתוב חום היום זה שעה שישית. ככה יש במדרש דעה. למה דווקא שעה שישית? כיוון שכתוב שבאו השלושה מלאכים, ותוספות בראש השנה ודף י"א אומרים שזה היה פסח. זה היה יום טוב. לכן הוא אמר לשרה, לושי ועשי עוגות, מהרי שלא שאים, תיזהרי שזה לא יחמיץ. עכשיו, ומצות עפה ויפה ויאכלו לוט. עכשיו, לפי זה יש מחלוקת בגמרא, במסכת ביצה. יום טוב, חציו להשם, או חציו להשם וחציו לכם, או כולו להשם. ההלכה כמו רבי יהושע, חציו להשם וחציו לכם. אז חציו הראשון זה להשם. מי חצי השני של היום? זה לכם. אז זאת אומרת, עד השעה השישית, אם זה היה יום טוב, עד השעה השישית, אז אברהם ישב בבית המדרש, ישב ולמד. אבל הגיע החום היום, הגיעה השעה השישית, חצי היום זה חצות, אז עכשיו צריך לעשות חציו לכם. חציו לכם, אברהם לא מסוגל לאכול לבד, צריך לחפש אורחים. אז הוא יושב פתח האוהל כחום היום, הולך לחפש את האורחים. אומרת הגמרא, אמר לו אברהם לאליעזר, לך תחפש אורחים. עכשיו אליעזר גם הוא, זה היום השלישי למילתו. כמו שכתוב בפרשה הקודמת, בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו, וכל יליד בית וקנת כסף נימולו איתו. כולם נימולו יחד עם אברהם. אז גם אליעזר מל את עצמו באותו יום. אז היום השלישי למילתו של אברהם, זה היום השלישי למילתו של אליעזר גם כן. אומר לו אברהם לאליעזר, לך תחפש אורחים. אברהם, איפה אני אלך? אבל אליעזר שותק. אברהם אמר, הוא הולך לחפש. חיפש בחוץ, אין אורחים, הקדוש ברוך הוא הרתיח את אותו היום, חזר וחזרה, אומר לו על אברהם, אין אורחים. אומר לו אברהם, זה מה שאומרים, אין אמונה בעבדים, לא מאמין לך, אין אמונה, זה המחמאה שהוא נותן לו, פרגן לו, אין אמונה בעבדים. באמת אין אמונה לעבדים? הרי זה ידוע, כולם יודעים שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה, אברהם יושב כחום היום. באמת אין מציאות כזאת שיהיה בכלל עבדים. למה? מה זה אין אמונה בעבדים? זה נכון מה שאליעזר אמר. הפירוש הוא, זה פירוש אמיתי. זה נכון מה שאליעזר אמר, אם אנחנו נסתכל על זה בצורה... אתה מסתכל, יש אין. יש אין, אתה צודק. אבל אברהם לא היה מחפש מה המציאות. אברהם חיפש לייצר מציאות. כשאני ארצה לייצר מציאות, אז אני יכול לשנות את הדברים לפי הרצון שלי. ובאמת ככה היה.
כשראה הקדוש ברוך הוא שאברהם מצטער ורוצה אורחים, אז הקדוש ברוך הוא שלח לו שלושה מלאכים. את השלושה מלאכים הקדוש ברוך הוא היה צריך לשלוח בכל מקרה. לרפות את אברהם צריך, לבשר את שרה צריך, להפוך את סדום צריך, להציל את לוט צריך. אז מלאכים היה צריך לשלוח בכל מקרה. רק מה קרה שהם התחפשו בדמות ערבים? זה בגלל הצער שהיה לאברהם אבינו שהוא רצה אורחים, אז הקדוש ברוך הוא יצר, אמר להם לכו ותהיו דומים בדמות ערביים, כדי לפייס את אברהם, אברהם כל כך רוצה אורחים. אבל זה מה שאברהם אמר לאליעזר, לת אמונות בעבדה, אין אמונה, אם באמת היית רוצה, היית משיג. אתה לא רצית, זאת אומרת הרצון הפנימי שלך, שם עמוק עמוק, פחות אורחים, פחות עבודה. אז עדיף שלא יהיה. אם יהיה, ודאי, אני אעשה מה שאברהם יגיד, אני ארוץ, ו... אבל כל זמן שאין, עזוב, תשאיר את זה במצב הקיים. וזה אברהם אמר לו לאליעזר, כמה שאתה, דמשק אליעזר, דולה ומשקה, זה כאן בתור, מושל בכל אשר לא, אדוני, איזה כל זה יפה. אבל תדע לך, בפנים עמוק, לא רצית. פעם, ערב יום כיפור היה, הרב מבריסק קרא ליושב ראש ועד הישיבות. אז הוא אומר לו, היה הרב טננבוים, אני זוכר שהוא היה חותם על התפסים של הדיחוי של הצבא, יותר מ-20 שנה. הוא היה חותם, שבוע שבועד הישיבות, כל בחור, אז הוא צריך להגיש את הדחייה, אם הוא לא מתגייס, פעם בשנה, אחר כך יעלו את זה כל חצי שנה, לבוא להתייצב, להגיש דחייה חתומה מצד הישיבה ובעד הישיבות. אז אומר לו הרב מבריסק לרב, אומר לו, תשמע, יש אברך שהוא לא סידר את הניירת שלו, ותפסו אותו, שמו אותו בכלא. עכשיו הוא נמצא בכלא, הוא עצור. אני רוצה שתשחרר אותו. אז הוא אמר לו, בסדר הרב, אני מבטיח לרב, מיד אחרי יום הכיפורים אני דואג לו. אומר לו, לא, היום. אומר לו, הרב, היום עם מי אני אדבר? הכל סגור, כל החלונות סגורים. אמר לו הרב, תגיד, אני לא רוצה. אמר לו, מה הרב אני לא רוצה? באמת. אמר לו, תגיד, אני לא רוצה, אל תגיד, אני לא יכול. אם אתה רוצה, אתה תוכל. טוב, הוא ראה ככה. יצא החוצה. הרב היה גר בירושלים, יצא למחנה שנלר. נכנס למחנה, אמר, אני רוצה לדבר עם הקצין הכי... אמרו לו, בסדר, הביאו אותו לקצין הכי גבוה, ואז הוא אומר לו, תשמע, אתה רוצה, אתה יודע שבערב יום כיפור, יהודי, אבל אתה ביום הכיפורים, אז כל יהודי מחפש ברכות. ערב יום כיפור זה סגולה גדולה להתברך מאדם גדול, אדם צדיק. אתה רוצה ברכה מאדם צדיק גדול? אז הוא אומר, ודאי. אז הוא אמר לו, תשמע, יש איזה אברך כזה וכזה, שהוא עצור, צריך לשחרר אותו. אתה מוכן לשחרר אותו? אמר לו, כן, בסדר, בעזרת השם, מיד אחרי יום כיפור, דבר איתי, אני אדאג לך לשחרור. אמר לו, מה אחרי יום הכיפורים? צריך לשחרר אותו היום. אמר לו, אין היום, היום עם מי אני אדבר, אין עומר ואין דברים. כל החלונות למעלה סגורים. אמר לו, סימן שאתה לא רוצה. אמר לו, חצוף, אני לא רוצה. אני לא יכול. אמר לו, תשמע, זה לא משפט שלי. זה משפט שהרב אמר לי. אתה לא רוצה, אל תגיד אני לא יכול. אם הייתי רוצה, אתה תוכל. אז הוא שמע את זה, וזה נכנס לו, עשה מה שעשה, דיבר עם מי שצריך, שחרר אותו, אמר לו, עכשיו אני רוצה, תיקח אותי לרב שיברך אותי. הוא אומר, הוא הלך לרב, נכנס לפניו, אומר לו, הרב, תשמע, המשפט של הרב עלה לו. עכשיו הרב, כשהרב ישלם, זה עולה לו בברכה, צריך לברך אותו את הקצין הזה. אבל לא בסדר, תביא, גם ברוך יהיה. אבל הוא אומר, מכאן למדתי, שאדם באמת רוצה, אז הקדוש ברוך הוא יסדר את העניינים. אתה תרצה באמת. סיפר איזה בחור, אומר שבבין הזמנים, אז הם נסעו, קבוצה של 5 בחורים, נסעו לצפון. אומר, הגיע כבר שעה סמוכה לשקיעת החמה, הם לא התפללו מנחה, והם נמצאים בשטח, באיזה שמורת טבע, לא התפללו מנחה, רחוק מיישוב. אבל טוב, אין ברירה. אז אמרו, טוב, נתפלל פה ביחידות. אבל ביניהם היה איזה אחד שהוא לא הפסיד תפילה במניין מעולם. אז הוא אמר, אני אף פעם לא הפסדתי תפילה במניין. אני רוצה תפילה בציבור. אמרו לו, איפה תשיג תפילה בציבור פה? תצרף את העצים והאבנים. אין. אמר לו, אין. אני אתפלל להשם שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנתפלל בציבור. אז הוא אומר, התפלל, אמר ריבונו של העולם, אף פעם לא הפסדתי תפילה. תעזור לנו שנתפלל, שנמצא תוך כדי. הגיע עוד רכב, הגיע הרכב של זה, הגיעו עוד 3 בחורים והנהג, הם כבר 9. על 9 חסר אחד. מה עושים?
הם לא נקדים על בן גוריון, השמש לאט לאט יורדת, הם לא מעמידים את השמש. אומר, התפללו להשם, פתאום הגיע עוד איזה רכב, יורד אבא חילוני, עם הילד הקטן שלו מחפשים משהו. אומר, שואלים אותו, אולי אתה מוכן להשלים לנו למניין? אמר, כן, תגידו לי מה לעשות, אתה תענה, אמן, ברוך הוא ברוך שמו, ואתה מצטרף איתנו למניין. בסדר, אני מוכן. הצטרפו למניין, שמחו מאוד. שואלים אותו, תגיד, מה האבא הזה, שואלים אותו, מה חיפשת פה? הוא אומר, לא יודע, הילד שלי במהלך הטיול איבד איזה כובע שמש, והוא התחיל לשגע אותי, אבא, כובע שמש שלי הלך לאיבוד. אמרתי לו, אני אקנה לך 10 כובעים כאלה. כמה עולה כובע שמש? 5-10 שקלים. לא, אני רוצה רק את כובע השמש שלי, רק את כובע השמש. החזיר אותי את כל הדרך הזאת, רק בשביל לחתך את כובע השמש. אומרים לו, זה לא כובע השמש שהחזיר אותך. זה הקדוש ברוך הוא יחזיר אותך, בשביל שיש פה איזה מישהו שרוצה להתפלל במניין, אם תרצה באמת, אז תראה איך הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים. אני נזכרתי, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, סיפר, שעלה חכם צדקה חוצן, עלה לארץ ישראל, אז הוא עלה ביחד עם עוד כמה רבנים, הם היו קבוצה של 10 רבנים, שעלו מעיראק לארץ ישראל. ועלה אז, היה גם כף החיים, רבי יעקב חיים סופר. דרך אגב, אם כבר השבוע היה ההזכרה של רבי יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה. הרב צדקה היה ראש ישיבת פורת יוסף, הוא, אחרי שנפטר כף החיים, אז הוא הספיד אותו. אחרי שנים רבות. אז דיבר שם הרב סופר, זה הנין של הרב של כף החיים. כשהוא סיים לדבר, אז הרב צדקה אמר, עד עכשיו שמרתם עד שמיעה, עד שכאילו מפי הספרים, מה שהוא שמע, לא מה שהוא ראה בעיניו. עכשיו תשמעו עד ראייה. אז הוא אומר, אני ראיתי אותו. הם היו גרים בחצר אחת, אמר בסוכות, הייתה להם סוכה אחת, לא היו שתי סוכות. אומר, ישנתי איתו בסוכה, הם היו ביחד איתו. אז אמר, בוא אני אספר לכם, כך הוא אמר. כמה הוא היה מקפיד על התפילה בציבור, וכמה היה מקפיד על קדושת בית הכנסת. הם היו מתפללים בבית הכנסת, לפי השעון של הערבים, אז 12 זה כאילו סוף היום. כמו השעון של התורה, שעה 12 זה סוף היום, זה שעה האחרונה של היום. היום מחולק ל-12 שעות, הלילה מחולק ל-12 שעות. אז הוא אומר, ב-11:20, כאילו לפי השעון של הערבים, זה 40 דקות קודם צאת הכוכבים, הם היו מתחילים תפילת מנחה. הוא אומר, בעל כף החיים, היה מגיע ב-11:20, 00. דקה לפני לא היה מגיע. הוא אומר, היית יכול לכוון את השעון לפי מתי שתראה אותו בפתח. לא יום ולא יומיים, הוא אומר, עשרות שנים. הוא היה מגיע בדיוק בדקה הזאת. הוא אומר, היה חזן מסיים את על כן נקווה לך, הוא היה מיד בצאת בסיום התפילה, על כן נקווה לך, הוא כבר אומר, ותכף הוא מיד כבר נמצא בפתח. הוא אומר, שנייה אחת יותר לא היה נכנס, לא לפני ולא אחרי. הוא לא רצה שמישהו ידבר איתו בתוך בית הכנסת. הוא עלול לדבר איתו ולהתגרר לדברי חון. אז הוא היה מגיע מיד ב-11:20 בתחילת התפילה, שאם מישהו יבוא, עכשיו תפילה לא מדברים, ומיד ועלינו בעל כן נקווה לך הוא יוצא החוצה, שגם אם מישהו ידבר, דבר איתי בחוץ, לא בפנים. כך היה שומר על קדושת בית הכנסת. אז כשהם עלו לארץ ישראל, הוא בעל כף החיים, היה חכם צדקה חוצן, היו 10 רבנים, בדרך אחד הרבנים חלה, לא יכל להמשיך, אז הם נשארו 9. המשיכו 9, בסוף היום הגיע הזמן תפילה, והם 9, פתאום אוחזים, חזר לנו אחד למניין. אז אמרו, טוב, אין ברירה, נעמוד, נתפלל פה ככה. אז הוא אומר, חכם צדקה חוצן אמר להם, אבל איפה? הוא נקרא למישהו. אמרו לו, למי תקרא? יש פה רק חולות, חול ושמיים. אמר, נקרא, אקרא לאלוהים העליון, לאל גומר עליי, אנחנו נעשה את מה שמוטל עלינו. כדור רכוי ישלח. עומר התחיל לצעוק, מניין, מניין, מנחה, מנחה, הוא קורא במדבר, מניין, מניין. הוא אומר ככה, ככל הקורא במדבר. אומר, אחרי כמה דקות, הם רואים מישהו מרחוק, מגיע. כשהוא מתקרב, אז רואים, הוא חמוש עם סכין פה, וחרב בצד השמאלית. אז הם ביניהם מסתפקים, כשעוד, לפני שהוא התקרב. זה שלנו, זה ערבי, יהודי. אז הם אומרים, אנחנו נדבר בערבית. גם הוא מדבר ערבית, אז הוא יבין את מה שאנחנו מדברים. אז הם אמרו, אנחנו נדבר בארמית. ארמית רק אם הוא יהודי הוא יבין, אם הוא לא יהודי הוא לא יבין. אז הם אומרים ככה כשהוא יתקרב, דידן, לא דידן, דידן זה שלנו.
דידן או לא דידן? הוא התקרב, שומע אותם, אומר להם, דידן ודידן. אני שלכם. אז הוא השלים להם למניין. אז אמר להם, חכם צדקה, אתם רואים? יקרא לאלוהים העליון לאל גומר עליי. אנחנו רצינו שיהיה תפילה במניין, הקדוש ברוך הוא סידר. האדם נמדד לפי רצונו. אם בנקודה הפנימית עמוק אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא יסדר לך את זה. וככה, זה המוסר השכל שנלמד מאברהם אבינו. אברהם רצה את האורחים. הוא יצר את האורחים. זה המציאות שיצירה מיוחדת. כתוב שכשמשה רבנו עלה לשמיים, אז הקדוש, באו המלאכים, אומרים לו למשה, לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, מה לילו דישה בינינו? מה, תנה אותך על השמיים, תורה, חמדה גנוזה, אתה רוצה לתת אותה לבני אדם? אז הקדוש ברוך הוא צר קלסתר פניו של משה כמו אברהם. אומר להם, אתם לא מתביישים? אצלו אכלתם, ככה אתם מתייחסים אליו? אז הם מיד שינו את הזה, ואף מתנות, קיבלו אותו בכבוד גדול. שלחו אותו עם התורה, וגם מלאך המוות נתן לו מתנות. איך באמת פתאום השתנה, מה זה, הם שינו את ה... מהעיקר הבאי כסבר, אבל בסוף מהעיקר סבר. מה, בגלל ששינו לו את הזה מהפנים של משה לפנים של אברהם אבינו? אבל זה על אותו עניין. המלאכים, אז הם, כתוב ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מלאך הוא עומד. הוא לא יכול ליצור דבר חדש. אין לו את האפשרות ליצור יצירה חדשה. אדם יכול לייצר דבר חדש. אברהם אבינו, למדנו את זה בשבועות שעברו, אברהם כתוב, כליותיו היו יועצות אותו תורה. הכליות שלו יועצות אותו תורה. גם מה שהקדוש ברוך הוא לא ציווה, הוא מעצמו למד, הבין, זה רצון השם. אז הוא חידש דברים, הוא עשה תורה. כשהקדוש ברוך הוא צר קלסתר פניו של משה כמו אברהם, אמר להם, מה אתם רוצים? אצלו אתם אכלתם, אתם לא מתביישים. אז הם רואים, יש כאן מציאות לבני אדם, הקדוש ברוך הוא נתן כוח לייצר גם מה שלא כתוב. המלאך, כתוב לו, זכור את יום השבת זה, ולעולם יגיד זכור את יום השבת. אבל חכמים כשקיבלו את זה, אז הם הוסיפו מעצמם, יש עוד הלכות מוקצה, יש עוד הלכות ודבר דבר, יש איסור אמירה לגוי, יש כל כך הרבה דברים, זה לא כתוב, בתורה זה לא כתוב, אבל הם עשו את כל זה, מלאך לא עושה את זה. אברהם, זה היה הכוח שלו, שהוא יצר דברים חדשים, וזה הגדלות, וזה נסתתמות הענותיהם של מלאכי השרת. אין להם מה לענות, בזה הם שתקו. טוב, כתוב שאברהם אומר לשרה, מערי שלא שאים כמחסולת, פלושי ועשי עוגות. מעניין, כל פעם שהיו באים אורחים, אברהם היה צריך להגיד לשרה, מה אמינו? מה הוא שף? צריך להגיד לה, שלא שאים כמחסולת, ואולי גם כמה מים, וכמה סוכר וניל, כמה אבקת אפייה, איך זה עובד? למה צריך לומר לה את כל זה? שלא שאים כמחסולת. אז פירוש אחד אומרים, הרמב"ן כותב שאברהם כשהם הגיעו, אברהם קלט שהם מלאכים. הם הסובבים אותו, בני הבית, עוד לא הבינו. שרה לא הבינה. אבל אברהם הבין. עכשיו, לשרה היה סימן. שרה בדרך כלל הייתה שמה מעט, והייתה ברכה שרויה בעיסה. שרה הייתה שמה קצת, והיה מתנפח, היה כל זה, כשבאמת יש מישהו שיוכל. אבל כאן אברהם ידע, אם שרה תשים את הקצת, אז ברכה לכבוד מי יהיה? הרי הם לא יאכלו את זה. אז היא תשים קצת, ולא תהיה ברכה, עלולה ככה להיות לחם שדה, חלישות הדעת. אז אברהם אמר לה, פעם תשימי הרבה, זה משהו מיועלתי של שאלות. מה ארי, שלא שימי כמחסולת, לא שימה עשי עוגות. הגמרא אומרת, אמר לה כמח וכתוב כמח וכתוב סולת. אברהם אמר כמח והיא עשתה סולת. למה? כתוב שאישה צרה עיניה באורחים. אז כל העולם שואל. איך כתוב שאישה צר? מכאן שהאישה עיניה צרה באורחים, אישה... אם אברהם אומר לה כמח, והיא עושה סולת, שזה יותר משובח מאשר הכמח, אז היא לא צרה עיניה באורחים. להפך, היא רוצה שאורחים... הנה, אתה רואה שהיא מכבדת את האורחים. אז אומרים, למשל המפורסם, שהאריה אמר פעם לגור שלו, שהוא לא צריך לפחד מאף אחד, ולא מבני אדם, ויבוא, יכול לטרוף, להתנפל עליו. אז פעם הגור הלך וראה בשערי העיר איזו תמונה ששמשון הגיבור ככה עושה לכפיר העריות, חותך אותו ודוד, אז הוא רץ לאבא שלו, אומר לו, אבא, מה אתה אמרת לי? שלא צריך לפחד, הנה תראה איך תמונה של זה. אז אבא שלו אומר לו, חכם, אם זה היה דבר שבשגרה אז לא היו עושים פוסטר כזה ענק, אם עשו כזה תמונה ענקית, כנראה זה משונה, בדרך כלל זה לא קורה. אם זה קרה, זה קורה אחד למיליארד.
אז סימן שבאמת אתה לא צריך לפחד. אז כאן, זה מה שכתוב. אברהם אומר לשרה לעשות קמח, והתורה כותבת שהיא עשתה סולת, זה משונה. בדרך כלל זה לא קורה. אם זה קורה, אז מכאן תלמד, זה יצא ללמד על הכלל כולו, שאישה עיני הצרה באורחים. כתוב, שככה כתב סופר מביא, כתוב שעל חווה בעצב תלדי בנים. אז הוא אומר, עצב זה ראשי תיבות, עיני הצרה באורחים. אבל שרה, כתוב, חדל להיות לשרה אורח כנשים. שרה היא לא כמו אנשים, שאר אנשים, אז באמת יש לה את העצב הזה. אבל שרה לא. הגמרא אומרת ש... רב אמר לבני מחוזה, הוקירו לנשייכו כדי שתתעשרו. תכבדו את הנשים שלכם ואז תתעשרו. איך זה קשור אחד בשני? אם מכבדים את האישה, נהיים עשירים. אז אומרים, בגלל שכתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם, בזעת הפך תאכל לחם. זה הכללה של האדם. צריך להתייגע בשביל הפרנסה. והקדוש ברוך הוא אמר לחווה, והוא ימשול בך. אז האדם הוא כאילו צריך להיות רודן באישה. אז אם הוא מוריד את הכללה לאישה, כי הוא מכבד אותה, אז גם הקדוש ברוך הוא מוריד לו את הכללה בזעת הפך תאכל לחם. אז הוא מכבד את האישה, כן, גם הוא יתעשר. ולמה האישה באמת עיני הצרה באורחים? הגמרא אומרת, יש את הסגולה הזאת שאם האדם מכבד את האישה הוא מתעשר. אבל יש גם כן כתוב, שהאדם מתעשר עשר בשביל שתתעשר. אם האדם עושה צדקות, ובחנו נינה בזאת. הקדוש ברוך הוא אומר, תבחן אותי. תעשר, תראה שאתה תתעשר. עכשיו האישה, כשמגיעים האורחים, אז היא אומרת, רגע, עכשיו בעלי, ישפוך פה על האורחים, זה על חשבון המעשרות והצדקות, הוא אחר כך יתעשר. כשהוא יתעשר, הוא יתלה את סיבת העושר שלו בזה שהוא מכניס אורחים, לא בגלל שהוא מכבד אותי. אז היא אומרת לו, אל תכניס אורחים. ככה כל הזמן תכבד אותי, ואם תהיה עשיר, אז אתה תתלה את סיבת העושר, וזה שאתה מכבד אותי, לא בסיבת המעשר שלך. ככה מסבירים, לכן אישה צרה עיניה באורחים. אני מסיים, אולי אמרתי את זה בשנים שעברו, כתוב שכשהגיעו המלאכים ללוט, ויביאו את לוט עליהם, כתוב שכל תרם ישכבו, ואנשי העיר, אנשי סדום נסבו על הבית, מנער ועד זקן, כל העם יקצה. ויקראו אלות ויאמרו לו, היה אנשים אשר באו אליך הלילה. בואי הנה, תוציא אותם. כתוב, וישלחו האנשים את ידם, ויביאו את לוט עליהם הביתה, ואת הדלת סגרו, ואת האנשים אשר פתח הבית יכו בסנוורים מקטון ועד גדול, וילאו למצוא הפתח. כמה הפתח של לוט? תארו לכם, כל אנשי המושב מסובבים פה את המבנה, מחפשים פה את הפתח. מה, אין איזה מישהו אחד, לא צריך יותר, שימצא פה את הידית. נהיו העברים. איך? אז נהיו העברים, אז בסדר. תקשר להם את העיניים במטפחת. וצובב מסביב, זה כתוב. ואת האנשים אשר פתח, תרם השכבו ואנשי העיר נסבו על הבית, מנער ועד זקן, עיר שלמה, כל העם, נערים, זקנים, כולם, עשו אותם עברים. נו בסדר, עברים. העברים לא רואים את הפתח? נסגר הקיר נראה לי גם. לא כתוב נסגר הקיר. כתוב את הדלת סגרו. השאירו את הכל במקום, את הדלת סגרו, עכשיו, וילאו למצוא הפתח. איפה שכחו את השכל שלהם? לא, אתה לא יכול למצוא את הפתח. כל כך קשה, תמשש. אלא, אומר רבי יצחק מבלוז'ין, אומר, לא כתרשי אומר, בסנוורים, אומר רש"י בסנוורים מכת עיוורון, לא כתוב עיוורון, מכת עיוורון. הוא אומר, פוזל רואה כל דבר שניים. הם המלאכים נתנו להם מכת עיוורון, כל דבר הם רואים כפול 16. זה מכת עיוורון. אז הם רואים, אבל הם רואים כל דבר כפול פי כמה. אז הם צועקים אחד לשני, הנה הידית. אז הוא בא לפתוח, אבל זה לא זה, זה סתם. הנה הידית. וילאו למצוא הפתח, הם כבר התעייפו. את הידית האמיתית לא חיסו, אבל כבר התעייפו מניסיונות, וילאו למצוא הפתח. ולמה באמת הם ילאו למצוא את הפתח? אז הוא אומר, מידה כנגד מידה. מה אשתו של לוט ביקשה? היא קצת קורטוב של מלח. מה הם עשו? מה? אתה בא לפה להכניס אורחים, האחד בא לגור, יש פה צפות, אתה נראה לך, מה הוא עשה? מה הוא רצח?
שדג, מה הוא עשה כבר? כמה גרגירי מלח, הם ניפחו לו את זה כאילו זה לא יודע מה. כן, אבל אחים אמרו גם אנחנו, ידית אחת, אנחנו נעשה לכם את זה הרבה, מידה כנגד מידה. כמו שאתם עשיתם דבר אחד הרבה, אנחנו נעשה לכם גם כן דבר אחד הרבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי יחיא בן אלעזר הקשה אומר, מלך תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.